אז כמו שאת יודעת, אני הקשבתי לכל הפודקאסט שלך, נרשמתי לקורס וזה היה כזה מן השמיים. המון המון דברים שלמדתי בקורס, אני משתמשת כאילו גם בלימודים. עכשיו אני מלווה עסקים, אני באה ואומרת לעצמי, וואו, חברה שלי רוצה לעשות עסק, סתם דוגמה לפיגמנט שפתיים וכאלה, ואני באמת נותנת לה עצות. ודברים שהיא יכולה לעשות מהקורס, כמו חלקים של פאזל שזה משתלב. אני הייתי בן אדם שלא מעלה סטוריז בכלל, אולי ביום הולדת, והיום הגעתי לרמה שאני מעלה כאילו 4 סטוריז ביום, וזה פשוט כיף. לחברה מהלימודים אומרת לי, תגידי, בואי, שתינו לומדות שיווק, ואז היא באה ואומרת לי, מי לימד אותך? איפה למדת? ואני אומרת לה, שומעת, אני בקורס של סתיו וזה, ומרגישה שפשוט נפתח לי הראש, אם זה רעיונות, אם זה איך לכתוב, מה לכתוב, ואני ממש מודה על זה, זה באמת הזדמנות. בהתחלה הגעתי לכאן קצת מבולבלת, כי אני יודעת 2 שפות, איזה שפה לעשות, על איזה נישה, והיום אני מבינה, כאילו כביכול, שאני לא צריכה לבחור בייעוד אחד, אני יכולה לנסות גם, וגם, ללכת על מה שעובד לי. וזהו, אני מאוד אוהבת אותך, אני בטוחה שכולנו גם כאן, כי אנחנו מאוד אוהבות אותך, ותודה, באמת תודה רבה לך, שאת נותנת מהזמן שלך, שזה לא מישהי אחרת שהעבירה את הקורס, שזה סופר מוערך, שזה לא מוקלט, והנה בבקשה תצפו, לא, זה בלייב, אני יכולה לבוא ולדבר, וזה ממש מוערך. מאוד אוהבת את הקורס. מה שנתת לנו במהלך הקורס, הוא עזר לי באמת לקחת את עצמי בידיים ולעשות את הדבר שלב אחרי שלב. פתאום הצלחתי באמת ליישם את הדברים ביום-יום. זה טוב לאנשים שקשה להם לפעמים לעשות דברים. מרגישה עכשיו הרבה יותר ממוקדת, אחרי שעברתי את הקורס. היו לי כזה מלא דברים שרציתי לעשות, ומלא רעיונות וזה, ואת ממש כאילו שמת את זה בתוך דברים מסודרים כאלה, שאפשר גם ליישם. מלא מלא רעיונות לתכנים שאני רוצה לעשות, ובכללי זה כזה שינה לי את ההסתכלות על הדברים. גם נתן לי הרבה מאוד מוטיבציה, גם לראות שיש מלא נשים שהן כזה פחות או יותר בראש שלי, אז זה גם מדהים. ואת מעבירה הכל ממש מצוין. קורס היה לי ממש מסדר, אז זה כן היה ממקד בלקבל כזה את התמונה של רגע, אולי אני מתפזרת, כאילו אולי אני סתם יורה לכל הכיוונים, אולי אני סתם כאילו עושה דברים כי אני רואה אחרים עושים אותם, וזה כאילו נורא עוזר למקד ולהיות כזה נאמנה לעצמי יותר ומה לי בא לעשות, אז... זה חשוב. התחלתי כזה להניע את עניין העסק העתידי. כזה, יש לי כבר לוגו, והגיעה לי כזה סחורה לבדיקה, כזה יש לי עיצובים. כל השיעור למדתי פה מלא. באתי לפה במקום קצת יותר נמוך מכל שאר הבנות, שאגב הן מהממות, ומה זה כיף להכיר את כולן. אני עוקבת אחריך כבר מלא זמן, פשוט תמיד רציתי לקחת איזשהו משהו שלך, וזה תמיד כיף לשמוע. למדתי אצל הרבה אנשים במהלך החיים שלי, ואף אחד לא... נתן דברים כל כך יצירתיים, אני לא יודעת איך לשים את זה בדיוק על השולחן פשוט, ונתן לי פרספקטיבות שונות כמו שאת נתת לי, וזה ממש נחמד, וזה גם באופן כללי, למדתי פה איך להפוך את הסושיאל ליותר תחביב, בקטע שאני נהנית לעשות את זה. קיבלתי הרבה פניות ומלא דברים, ופתאום באו לי מלא דברים, פתאום יש לי מלא עבודה שלפני זה אני לא ידעתי איך כאילו אני אצא מהמצב שהייתי בו, שפשוט הייתי קלולס, וזה ממש מיקד אותי. זה נורא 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 פתח, פתאום יש הרבה יותר עוקבים וגם יותר פניות לקוחות קצה במשרד. לא ידעתי איך אני יכולה להכניס את כל מה שאני רוצה בלי להתפזר יותר מדי, שזה עדיין יהיה קשור ופחות או יותר אותו קהל יעד, או שזה יעניין את רוב קהל היעד שלי. והבנתי איך לעשות את זה נכון בזכות הקורס, לקבל עם זה ארכיטיפים ואופן העריכה, הנושאים, איך להתחיל כדי למשוך את הקהל, וכל מיני דברים כאלה שפתחו אותי באמת למגוון רחב גם של עוקבים חדשים, והגעתי לצפיות מגניבות ממש, ממש. יש לי סרטון שהגיע ל-400,000 צפיות. זה בא לי בול בזמן, אני לוקחת את כל הכלים שאמרת, מחברת את זה עם עולם ה-NLP, אני בונה אשכרה דמות כשהיא אני לא מחפשת להיות משהו אחר, כאילו, וזה עובד, האותנטיות הזאת, ולהתחבר רגע לעצמך ולהבין, זה מטורף, וזהו, ומה שעובד, אני קונה.
אני עוקבת אחריך מלא זמן, וזה כיף שככה יצא שבאמת אני עוברת איתך את הקורס הזה, וזהו, ואני באמת מתה עלייך.